חבר'ה, אני רוצה להראות לכם משהו. בואו נתחיל. שלום רמי. שומע? תפני אליהם, לא אליי. לא, אליך. לא. אליך. אני 4 חודשים מחכה שכר דירת תנועה, הביאו את זה בגלל אשכרה 40 שקל, אבל אני אומר לך, אין לי 40 שקל. הלב נגמר, זהו, אתה עובד במשרד ממשלתי, אז הלב נגמר? אין בעיה, אפשר לשאול שאלה רק? אתה עובד במשרד ממשלתי, אז הלב נגמר? נגמר לב? אין לך 40 שקל, נגמר? אין מה לעשות. אתה לא משלם לי 5,000 שקל בגלל 40 שקל? מה? בגלל 40 שקל אתה לא משלם לי תביא את 5,000 40 שקל? שקל, כן. קודם כל תביא את 40 שקל. אבל אני יכול להביא לך 40 מתוך מה שתביא לי, תביא לי, אני אשאר להביא לך 40, קח פיקדון, אתה רוצה פיקדון? שב שם, לך אליהם, תן להם את 40 שקל שיתפו לך. אין לי 40 שקל, באמת אתה אז רוצה שאני תבוא, אביא? שיהיה לך. סבבה. לא הבנתי אם אני אמור לחכות, אבל אני אמור לחכות 5 חודשים ל5,000 שקל בשביל 40 שקל, אפשר לעשות חוב ל5 דקות, יכניסו את המשכורת, אני אחזיר לכם גם 80 שקל, גם 200 שקל. לא רוצה שתהיה חייב לי. זה הדרך היחידה שבה תקבל את הכסף. לא רוצה שאתה תהיה חייב לי. לא חייב לכם. 40 שקל האלה יכולים לחכות, אתם יודעים שאפילו בבנק חיכו... אבל זה רק מהכיס הפרטי שלנו. תקשיב, אתה כאילו... יש לכם אפשרות לעשות הקפה ל5 דקות שתיכנס למשכורת ואחזור אליכם אחרי 5 דקות.